נדבר ממש בקצרה על ה-CLL בעידן הקורונה, כי פרופסור ענני כבר דיברה על זה בעריכות, אז ממש בקצרה, ואחר כך על אפשרויות הטיפול בקו ראשון, כשהוא הגיע למצב שהוא כבר היה צריך לטפל בו, והלאה כשהיה צריך לטפל בקו המתקדם, ובאמת קצת על החידושים שיש ועל מה שאנחנו מדברים בעתיד, וזה דברים שהם לא ב-100% חדשים חלקם, אבל הם מאוד מתקרבים אלינו, ובאמת מאוד מעניינים בעיניי. אז נתחיל מזה, זה לא התמונה שלו באמת, התמונה של זה, אבל זה גבר בן 63, כשברקע יש לו יתר לחץ דם, והוא לוקח אספירין ותרופה ללחץ דם, הוא מופנה למרפאה בגלל ספירה לבנה גבוהה שמצאו לו בבדיקות דם, וכי כשבדקו אותו הוא לא היה כזה מרשים שראו את הבלוטות שלו מרחוק, אבל באמת הרופא שמישש אותו מיד שם לב שיש משהו לא בסדר ויש לו קצת בלוטות, וכשהוא בדק אותו וכשבדקו אותו ראו גם שיש לו בלוטות בבתי שחי בשני הצדדים, ולא משהו מעבר לזה. בבדיקה שלו לא ראו כבד או חול מוגדלים, ובמעבדה כשמסתכלים על הספירה הלבנה רואים שיש 40,000 מה שנקרא לויקוציטים, או תאים לבנים סך הכל, או WBC, כשאנשים פה עם CLL יודעים שאנחנו לא תמיד מסתכלים על המספר הזה, אלא ספציפית על המספר שנקרא לימפוציטים, ואנחנו מסתכלים על המספר הזה, ואצלו זה היה בערך 30,000, שבדרך כלל אנחנו מצפים שזה יהיה עד 4,000, ומעל 4,000 זה, או 4,500, זה מספר שהוא לא תקין. ראינו שה-HB, ההמוגלובין, היה תקין, זה אומר שאין לו אנמיה, וגם התסיות היו תקינות, ה-PLT, וזה אומר שבשפה הרפואית שאין לו טרומבוציטופניה, ואלה דברים חשובים להמשך. אז באמת שאנחנו רואים ספירה לבנה גבוהה, ה-WBC הגבוה הזה, אנחנו מסתכלים קודם כל ובודקים האם מדובר בלימפוציטוזיס, בתאים לימפוציטים, או בנויטרופילים שהם גבוהים. הנויטרופילים הגבוהים שייכים לתחום אחר בכלל, וזה תחום של מיאלופוליפרטיב, ואנחנו לא ניכנס לזה. וכשמסתכלים על לימפוציטים, אנחנו זוכרים שהרבה פעמים יכולים להיות גבוהים קצת, כי זה משהו תגובתי, בעיקר לזיהומים ויראליים, או לכל מיני מחלות אימוניות, והרבה פעמים, אם זה כבר בערכים כאלה של 30,000 או יותר מזה, זה באמת יכול לייצג ממירויות לימפתיות. כשבדרך כלל אנחנו מדברים על דברים כרוניים, אז זה איזה שהם לימפומות זוכלניות יחסית, או המחלה שלנו זה CLL. הרבה פעמים אני מסתכל על משטח דם של המטופלים וגם אצלו, ואני רואה שם הרבה תאים, התאים האלה זה שהם לימפוציטים שנראים סך הכל תקינים, אבל יש הרבה מהם, וחלק מהם בגלל שהם קצת יותר עדינים להתנהלות ביצירה של המשטח, הם מתפרקים במשטח פשוט, נראים כאלה קצת מרוחים, ואז זה ככה גם נותן לי רמז שאולי בכל זאת מדובר ב-CLL, ולכן השלב הבא, כמו שהרבה מכם יודעים, שאני צריך להבחן אותו כדי להגיע להבחנה של CLL, אני שולח לו מאדם בדיקה שנקראת פאקס, או flow cytometry, שבעצם היא מסתכלת על סמנים, אם זה תא CLL, אז היא מסתכלת על הסמנים על התאים והיא מחפשת אותם, ובתא CLL יש לנו סמנים מאוד מיוחדים, חלקם מיוחדים יותר ופחות, למשל סמן של תאי B, כי הלימפוציט הוא לימפוציט מסוג B, אז אנחנו מוצאים אותם על התאים האלה, אנחנו מוצאים בעוד סמן שבדרך כלל לא נמצא על תאי B, ונקרא CD5, ועוד סמן שנקרא CD23, ועל ידי זה אנחנו עושים הבחנה, ואני יכול להגיד, לפי זה, כן, לאותו בן אדם יש CLL. אז במילה רק להגיד שלוקמיה לימפוציטית כרונית, או לימפומה של לימפוציטים קטנים, small lymphocytic lymphoma, זה בעצם אותה מחלה, שב-CLL יש לנו פאזה כזאת של עלייה בתאים הלבנים כמו שהיה אצלו, ויש מצבים שבהם דווקא התאים הלבנים לא עולים ורק הבלוטות גדולות, אבל כשאנחנו עושים ביופסיה, אנחנו רואים בדיוק את אותו סוג של תאים, ואנחנו יודעים שזו אותה מחלה בדיוק, עם קצת ביטויים אחרים. יש בערך 450 חולים חדשים בשנה בישראל, שרובם כשמגלים את ההבחנה הם די מבוגרים סביב גיל 70, קצת יותר בגברים, שצריך לזכור שאומנם זה לא מחלה גנטית, אבל כן יש סיכון משפחתי מוגבר בקרובי משפחה מדרגה ראשונה ל-CLL או למחלות דומות, וכמו שאמרתי, הבחנה זה על ידי בדיקת הסמנים על התאים האלה. הרבה פעמים שואלים אותי באיזה שלב אני, ואנשים מאוד מוטרדים שהמחלה כבר במוח עצם ובדם,
אבל בעצם זה ככה המחלה הזאת מתבטאת, ובגלל זה אנחנו בכלל לא מדברים, כמו בגידולים אחרים, על גידול ממוקם או על גרורות או דברים כאלה, אין לנו בכלל שפה כזאת, וברור לנו שהתאים האלה זה תאים שבאופן נורמלי נמצאים בדם ובמוח עצם, ודווקא זה השלב הכי הכי מוקדם, שלב אפס, לפי הודי חמוד כזה שקוראים לו קנטי ריי, ושלב מוקדם, כמו במטופל הזה, זה כשיש הגדלה של בלוטות לימפה, או טחול, או כבד, ובשלבים מתקדמים יותר, כבר באמת ההסננה במוח עצם היא מספיק רבה, ככה שיש גם ירידה בהמוגלובין וירידה בתסיות, וזה המצב שלא היה במקרה שלו. נמשיך הלאה. אז איזה בדיקות נוספות אני שולח במצבים האלה? אז אנחנו שולחים ספירת דם וכימיה, ושלחתי למטופל סרולוגיות זיהומיות, רק לראות שאין חלילה HIV או זיהומים של כבד. בודק רמות נוגדנים בדם, כי הרבה פעמים במטופלים עם CLL, רמות הנוגדנים בדם הן נמוכות, ולכן יש להם נטייה יותר גדולה לזיהומים, אז אני גם את זה בודק. צריך לזכור שבשלב הזה, למרות שזה מפליא הרבה מאוד מטופלים, ולמרות שהרבה המטולוגים שולחים אותם כן לכל מיני בדיקות של CT ו-PET-CT וכולי, באמת באמת אם אין סיבה טובה לחשוד ואנחנו לא רוצים להתחיל טיפול, אין סיבה לשלוח לא לצילומים ולא לשום דבר, לפעמים אנחנו עושים אולטרסאונד בטן כדי לראות את הטחול בכל זאת, או עושים צילום חזה רק כדי לראות שאין איזה משהו שמאוד מרחיב את האזור של המיצר שיש בלוטות גדולות, אבל גם את זה לא חייבים לעשות לפי ההנחיות הרשמיות, ואפשר בסך הכל, להמשיך מעקב על ידי בדיקה גופנית כל כמה חודשים. ואז הרבה שואלים, וגם המטופל הזה שאל אותי, מה אני יכול לעשות כדי להיות יותר בריא? אז צריך לזכור שאף אחד לא הוכיח שאורח חיים בריא יותר, הוא יותר טוב בחולים באופן CLL, עם CLL באופן ספציפי, אבל אנחנו יודעים שבכלל בגידולים ובכלל בחיים, להיות בריא כמה שאפשר, לעשות פעילות גופנית, לאכול נכון, לא להיות עם השמנת יתר וכולי, כל הדברים האלה תורמים מאוד לפעילות, ובפרט במטופלים שאולי אחר כך יצטרכו כל מיני טיפולים וצריכים לשמור על עצמם בריאים. בגלל שיש סיכון מוגבר לזיהומים, מאוד חשוב להקפיד על כל מיני חיסונים, ואת זה אני אומר לכל המטופלים שלי, שצריך חיסון כפול לדלקת ריאות, עם שני הסוגים של החיסונים האלה, חיסון שנתי לשפעת, בהקשר של קורונה כמובן, מומלץ חיסון לקורונה, וצריך לזכור שלמרות שאנחנו יודעים שהיעילות של החיסונים האלה נמוכה יותר במטופלים עם CLL לעומת האוכלוסייה הכללית, עדיין עדיף להיות מחוסן מאשר לא להיות מחוסן. כלומר, צריך להקפיד ולא להגיע לאנשים חולים וכל מיני דברים כאלה, אבל בהחלט חשוב להתחסן, ובעיקרון, הרבה מאוד אנשים שומרים את עצמם, בפרט בתקופה של קורונה, ממש לא ראו את הנכדים, לא ראו אף אחד כבר שנה. אני תמיד אומר שצריך לאזן בין שפיות ובריאות נפשית, לבין בכל זאת זהירות בריאה, עם הרבה היגיון ולא להיות היסטרי מדי ולא להתקרב לאף אחד. צריך לזכור שאנחנו ממליצים כנגד חיסון עם חיסונים חיים מוחלשים, כי הם בעצמם יכולים לגרום לזיהום. זה כמעט, אין לנו חיסונים כאלה, חיסון לחצפת הוא כזה, היום החיסון לשלווקת חוגרת הוא כזה, הרפס זוסטר. לצערי, אין עדיין חיסון מומת כנגד הרפס זוסטר בארץ, וברגע שיהיה, אז אנחנו נודיע לכולכם, וכמובן נמליץ על חיסון כזה. צריך לזכור דבר נוסף, שיש סיכוי מוגבר לממירויות נוספות, בעיקר כאלה אוריות, ולכן אנחנו מאוד מקפידים פשוט לעשות את הבדיקות הרגילות שכולם אמורים לעשות לגילוי מוקדם של סרטנים, בעיקר בדיקה של סקר שומות שנתי, לבדוק שאין איזה משהו חשוד על פני אור אצל רופא אור. אז זה השלב הראשון שאנחנו עושים עם כל מטופל, וגם עם המטופל הזה, וזה מה שהמלצנו, וזה מה שהוא עשה, וזה חלק מהמסע הזה שכולכם עושים בשלבים הראשונים. אם נעשה לרגע התנחת ונדבר על הקורונה, אז אני רק רוצה להגיד שיש ספק לגבי האם כן או לא למטופלים עם CLL סיכוי מוגבר ללקוט ב-CLL, אין לנו מספיק מידע לגבי זה באופן ספציפי, וכל המידע שלנו הוא מאוד מוסט לכיוון אנשים שהם יותר חולים, ואנשים שכבר חלו והתאשפזו, ולכן קצת קשה לנו לקבל את המידע מהאוכלוסייה הכללית של האנשים ש... לא הושפזו, או שאפילו לא יודעים שהם חלו, כי הם היו אסימפטומטיים. אני מניח שיהיו על זה יותר ויותר עבודות בעתיד.
אבל כן למטופלים עם CLL יש יותר סיכון למחלה קשה, כמו שפרופסור ענני אמרה קודם, והסיבות זה בעיקר סיבות שיש להם בגלל עלייה בסיכון בכלל במטופלים מבוגרים, בגלל הגיל, בגלל תחלואה נוספת כמו השמנת יתר ומחלות ריאתיות ומחלה כלייתית, וגם בגלל שיש להם מרכיב של דיכוי של מערכת החיסון בחולי CLL באופן ספציפי. לצערי, היו כמה מאמרים שהראו שבאנשים שכבר התאשפזו עם CLL, התמותה הייתה יחסית גבוהה. מישהו לא בעד מיוט, אני מאוד מבקש רק שישים את עצמו במיוט, או שהאיש הטכני שבא זה יעזור לי עם זה. שהיה באמת ייצוג, זה נכון ששיעור התמותה היה מאוד גבוה, אבל זה בעיקר מחקרים שהופיעו בגל הראשון, ככה שצריך לזכור שבגל הראשון ידעו לטפל פחות טוב, כנראה זה היה השלב שבו הווירוס היה הרבה יותר אלים, שלא היה איזה חיסון עדר כנגדו, ושוב כנראה לקחו את החולים הכי קשים שהיו מאושפזים, ודווקא הם אלו שייצגו את זה, אז אנחנו לפחות פחות מתרשמים היום שזה המצב, היו לנו כמה מטופלים די קשים עם CLL די קשה, שגם הייתה להם קורונה והם סך הכל עברו את זה בסדר, אבל כמובן אנחנו עדיין חושבים שזה דבר להיות, זאת אומרת שצריך להימנע מלהיות חולה בקורונה ככל שאפשר. מעניין לציין שהירידה בנוגדנים שיש לפעמים בחלק ממטופלים עם CLL לא הייתה קשורה ביותר תחלואה במצבים האלה. יש אנשים שמקבלים טיפול באיברוטינים, שנדבר עליו קצת בהמשך, היו קצת עבודות שהראו שאולי יש לו אפילו אפקט מגן, לא בגלל שהוא מונע את ההידבקות, אלא בעיקר שהוא מונע את הסערה הזאת, הסערה של הציטוקינים שמובילה למחלה מאוד קשה בקורונה, אבל זה לא משהו שהוא מוכח לגמרי, יש מאמרים שאמרו לכאן ויש מאמרים שאומרים שהוא לא מגן, ומה שחשוב זה כן לא להיות עם מחלה פעילה בלתי נשלטת, כי זה גורם פרוגנוסטי פחות רע. וזה אומר שאם צריך כבר לטפל במישהו ואין ברירה, אז אנחנו דוחים את הטיפול כל עוד אפשר, אבל ברגע שכבר צריך טיפול, אז צריך טיפול ומתחילים לטפל. אז נחזור למטופל שלנו. עברו כמה שנים, הוא גדל, הוא כבר יותר מבוגר. הבלוטות שלו גדלו בהדרגה וגם הופיע אנמיה. יש לו עכשיו המוגלובין של 9, שזה נמוך, הוא בדרך כלל בגבר צריך להיות 13-14, יש לו עכשיו 90 אלף תאים לבנים מסוג לימפוציטים, שזה הרבה יותר גבוה ממה שהיה קודם, למרות שהמספר עצמו לכשעצמו הוא לא מאוד משנה, והתסיות הן 74 אלף, והשאלה באמת אם עכשיו הגיע הזמן לטפל בו או לא. אז הסיבות העיקריות לטפל הן באמת הופעה של אנמיה וירידה בתסיות, הטרומבוציטופניה הזאת, בלוטות גדולות, בפרט אם זה צבר של בלוטות שהוא מעל 10 סנטימטר, או בלוטות שנמצאות במקומות אסטרטגיים, או שלוחצות, חול מאוד גדול, וגם לפעמים כי אנשים עם ירידה במשקל, ומרגישים מאוד לא טוב, מאוד מאוד חלשים, לפעמים מאוד קשה לחמת את זה ולהבין מה זה אומר, כולם חלשים, ומתי הגיע הרגע, ובגלל זה, זה לא משהו שצריך לקרות מהיום למחר, אבל כן תהליך מתמשך של מעקב אחרי המטופלים, היכרות עם המטופלים, היו מטופלים שאמרו לי, תקשיב, אני באותו משקל כל הזמן, אבל אני רואה אותם, ומביקור לביקור הם נראים לי בכל זאת יותר כחושים, למרות שהם נשקלים והם באותו משקל כביכול, ואנחנו עושים להם בדיקות, ואנחנו רואים שהם פחות טובים, ומחליטים לטפל. אז יש המון פה עניין של מעקב ממושך, ולהכיר באמת את המטופל, ולדעת מתי הגיע הזמן, ולא תמיד רק לעמוד בקריטריונים נורא ספציפיים. ואז השאלה, אז מה? אז כשמחליטים לטפל, מטפלים, זהו, נתחיל לטפל בו. אז זה לא המצב, אנחנו צריכים לבחור את הטיפול. וכדי לעשות את זה, אני רוצה יותר מידע על המחלה. זה היה נחמד אם הייתי יכול לקבל אותו כבר קודם, אבל בוודאי בשלב הזה אני צריך לקבל אותו, ואני צריך לקבל מידע על כל מיני סמנים פרוגנוסטיים שינבו גם את מהלך המחלה וגם את מהלך התגובה. אחד מהם למשל הוא נורא פשוט, כולם זה בדיקות דם פשוטות מבחינת המטופל. אחד זה סתם בדיקה של חלבון שנקרא בטטור מיקרוגלובולין, שכמה שהוא בדיקה פשוטה והוא חלבון פשוט, הוא מאוד קשור לא בתגובה לטיפול, אבל כן בסך הכל מהלך המחלה. אחד מהדברים החשובים זה לנסות להבין איך נראה הקולטן שנמצא על גבי אותם תאי CLL. אנחנו מנסים להעריך איזה חלק ספציפי שלו ולראות האם זה חלק, האם זה מראה, מעיד שאתה זהותה יותר בוגר קצת, שכבר נחשף לאיזשהו גירוי,
ולכן מבטא מחלה שהיא יותר איטית ויותר קלה, ומגבע יותר לא טוב לטיפול, אותה שהוא טיפה לפחות בוגר, ולכן, אוי סליחה, פחות בוגר, ולכן יגיב פחות טוב לטיפול, זה נקרא IGHV mutational status, ודווקא משהו unmutated מעיד על תא שהוא פחות בוגר, ולכן קשור, זה כמו איזה ילד שובב כזה שעוד לא עבר, לא יתבגר, ולכן הוא יותר ככה פעיל, ולכן זה באמת בא עם פרוגנוזה קצת פחות טובה. דבר נוסף שאנחנו מסתכלים, זה כל מיני שינויים בכרומוזומים, שוב, לא שנולדתם איתו, אלא של תאי המחלה עצמם, ובעיקר מה שמעניין אותנו זה חסר של הזרוע הקצרה של הכרומוזום 17, בגלל שיש אליו גן מאוד מאוד חשוב, והרבה פעמים כשיש חסר בצד אחד, אז בצד השני של הכרומוזום אנחנו רואים גם מוטציה באותו גן. אז בעצם יש לנו שני גנים כאלה, זוג גנים כזה שלא מתפקד, וזה גן מאוד חשוב שמונע מתא להפוך להיות תא סרטני שהוא יותר עמיד לטיפולים. ולכן מאוד חשוב לעשות את הבדיקות האלה, גם את השינויים הכרומוזומליים וגם את המוטציה בפי 53. ובשלב הזה אני בדרך כלל, למרות שלא חייבים לעשות לפי ההנחיות, אנחנו בדרך כלל כבר בשלב הזה נעשה לכולם CT, לא צריך לעשות PET-CT בדרך כלל, אלא אם כן אנחנו חושדים שאולי המחלה הפכה להיות אגרסיבית יותר, באמת לעשות CT כדי להעריך את גודל הבלוטות, בפרט בבטן, שזה אזור שאנחנו לא רואים כל כך טוב, ובבית חזה, לדעת איך התחלנו, כדי שאחר כך נוכל לדעת גם איך הטיפול עבד. אז כמו שאמרנו, החולה הזה, שלחנו לו את הבירור הזה, וראינו שיש לו IGHV שהוא קצת פחות טוב, אבל אין לו את השינויים הכרומוזומליים, ואין לו את המוטציה, כך שמבחינה הזאת זה טוב. היו לו בסיטי בלוטות גדולות כבר עד 6 סנטימטר, והתחול שלו היה כבר גדול, משהו כמו 21 סנטימטר, וביחד עם ההמוגלובין הנמוך וכולי, בהחלט אנחנו צריכים לטפל. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, אז איך נטפל בו? וזה, אני חושב, יש לי לפחות מהתמונות איתכם, ראיתי כבר כמה שהיו לנו דיונים מאוד ארוכים, וזה נשמע מבלבל. ובאמת, בעבר, אנחנו בעיקר התבססנו על כימותרפיה, כשדיברנו על טיפולים, שהיו לנו שלושה משלבים עיקריים, כשהמשלב האינטנסיבי ביותר הוא FCR, אבל הוא גם הרעיל ביותר, והיום אנחנו שומרים אותו רק לאנשים יותר צעירים, עם באמת מרקרים פרוגנוסטיים שכולם טובים, וגם אז אופציה טיפולית, ואפשר גם להחליט לטפל במשהו אחר. משלבים שהם יותר קלים וכאלה שהם אפילו באמת נועדו לאנשים שהם הרבה יותר שברידיים מבחינה בריאותית ומבחינת גיל, אנחנו יודעים היום שיש לנו אופציות יותר טובות, לעומת זה לא שאי אפשר להשתמש בהם, אלא שיש לנו אופציות יותר טובות שנמצאות גם בסל התרופות ומאושרות וגם בקו ראשון. יש לנו שלוש חטיבות עיקריות של טיפולים ביולוגיים שאנחנו יכולים להשתמש בהם, מעקבים של BTK, ואני אדבר על כל אחד מהם, מעקבים של PA3 קינז, ומעקבים של BCL2, אני עוד רגע אדבר על זה. רק חשוב להזכיר שלהרבה מאוד מהטיפולים האלה אנחנו תמיד נוסיף טיפול בנוגדן, שניתן דרך הווריד, רובכם מכירים את זה, זה או ריטוקסימאב, שנקרא מפטרה, או ריקסטון, או ריטוקסן, או השם הזה שהוא ארוך יותר וקשה יותר להגיע, או בינוטוזומאב, ולכן רובכם מכירים את זה כגזייבה, שזה הדור המתקדם שלו, שמאושר גם בקו ראשון ב-CLL, ובאמת אנחנו נוסיף אותם ברוב המקרים, לא תמיד צריך. אז עוד פעם, אם אנחנו מדברים על חסמי BTK, אנחנו מדברים בעיקר על ההיברוטיניב או על ההיברוביקה, אני בכלל לא אדבר פה על החטיבה הזאת של התרופות, אנחנו לא משתמשים בהן, הם לא בסל, זה לא שהן לא יעילות, אבל הן כרוכות ביותר תופעות לוואי, ולהיום רק אנחנו אם כבר נשתמש בזה כטיפול חמלה בקווים מתקדמים, וכמובן ונטופלקס או ונקלקסטה שגם הוא יכול להינתן בקו ראשון. אז נתחיל מההיברוטיניב, היתרון בתרופות הביולוגיות האלה שהן תרופות חכמות, שלא פוגעות בכל התאים באשר הם. לא שומעים אותך טוב. אוקיי, עכשיו זה קצת יותר טוב, שומעים אותי יותר טוב? כן, כן, הרבה יותר טוב. תודה שאמרת. אז אנחנו נתחיל לדבר על ההיברוטיניב, שההיברוטיניב זה באמת תרופה שהן תרופות חכמות שבעצם פועלות על מסלולים שנמצאים בתוך התא,
ועל ידי עיכוב של המסלולים האלה, הן מצליחות לעכב את הסגסוג של התאים ולהביא למותם. אז היברוטינים זו התרופה הראשונה שיש איתה הכי הרבה ניסיון, זו תרופה שלוקחים אותה פעם ביום, זה יוצא שלושה כדורים שלוקחים ביחד, היא מאושרת בארץ בכל קו טיפול, וזה לא משנה אם יש מוטציה, אין מוטציה, בכל מקרה אפשר לקבל אותה. הראו שהיא יעילה גם בקו מתקדם וגם ראשון וגם באנשים שיש להם את המוטציות. ומה שאני מראה פה, רק כדי לא ניכנס פה לכל אחד ואחד מהדברים האלה, אבל אתם רואים שזו התרופה היחידה שבעצם נבדקה באופן מאוד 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 שיטתי כנגד כל אחת מהמשלבים הכימותרפיים שנהוגים, והראיתי לכם קודם. והיא הראתה את היעילות שלה מול כל אחד מהמשלבים האלה, ולכן זה אומר שהיא גם הראתה את היעילות שלה באנשים יותר מבוגרים שיכלו לקבל טיפול כימותרפי עדין יותר, וגם באנשים צעירים שיכלו לקבל טיפולים כימותרפיים יותר אינטנסיביים, ובכל אחד מהם היא הראתה שהיא עדיפה. עכשיו, בעיקר היא הראתה שהיא עדיפה, וזה הדבר העוד יותר חשוב, באנשים שיש להם את הסמנים הפרוגנוסטיים הפחות טובים, אלה שבדרך כלל עם כימותרפיה, זה לא שהיא לא עבדה, כן? אבל היא עבדה פחות טוב ולפחות זמן, עד שהמחלה עוד פעם מרימה את הראש. ודווקא במצבים האלה הם עבדו יותר טוב במיוחד לעומת הכימותרפיה, ולכן היום אנחנו מעדיפים להשתמש בה. מה שמיוחד בהיברוטינים זה שהיא מאוד פועלת מהר על בלוטות הלימפה, והיא גורמת לנסיגה מאוד יפה. אם אתם רואים פה בלוטות נורא גדולות, תוך חודש של טיפול כבר אפשר לראות נסיגה, ומי שמכן היו לו בלוטות כאלה וטופל עם היברוטינים, ראה תוך שבוע לפעמים, הבלוטות ממש כאילו נמסות מתחת לידיים, שזה משהו מאוד מרשים. עם זאת, כשמסתכלים על מוח העצם, גם לאחר זמן רואים ששיעור ההפוגה המלאה מהמחלה הוא יחסית נמוך, כלומר, תמיד נשארת איזשהו, בכל מקרה, CLL זה לא מחלה שאנחנו מרפאים ממנה לגמרי, אבל פה עדיין כל הזמן נשארת מחלה ברקע, ולכן עם ההיברוטינים אנחנו צריכים לשאוף לטיפול קבוע, לא כמו כימותרפיה שאנחנו מתחילים ומפסיקים, אלא טיפול שאנחנו צריכים להמשיך אותו, טיפול לחיים, או עד שיש תופעות לוואי שהן לא נסבלות, או שהמחלה מתקדמת בכל זאת, צריך להמשיך את זה. וזה אומר שככל שאנחנו ממשיכים את הטיפול יותר, גם יכולות להיות תופעות לוואי. רוב תופעות הלוואי, כמו שמצוינות פה, זה תופעות לוואי בדרך כלל קלות. אני בטוח שיש לכם סיפורים לחלקכם שזה לא היה אצלכם קל, אבל יש פעמים בדרך כלל הן קלות, ובדרך כלל הן גם חולפות אחרי חודש, חודשיים או שלושה, או לפחות הופכות להיות להרבה הרבה יותר נסבלות. עם זאת, יש תופעות לוואי קצת יותר משמעותיות, שגם יכולות להשפיע על אורך החיים, כמו פרפור פוסט-דורים, שזה הפרעת קצב לא מסוכנת, אבל לא נעימה, שיכולה לקרות באחוז לא מבוטל מהחולים שעוקבים אחריהם, ובעיפה, בעיקר היא קורית בגברים, מבוגרים יותר, ובאנשים עם לחץ דם ועם מחלות רקע לבביות, ולכן בבן אדם בין 80 עם פרפור פוסט-דורים או מחלת לב ברקע ולחץ דם, זה לא תהיה הבחירה הראשונה שלי בדרך כלל, עוד רגע נראה איך אנחנו בוחרים. אבל בבן אדם כזה צעיר, כמו שהצגתי לכם, סך הכל זה יכולה להיות בחירה ממש מצוינת. צריך לזכור גם שיש יתר לחץ דם שיכול להתפתח לאורך זמן. דבר נוסף שצריך לטפל בו פשוט, כן? יש נטייה לדמיון וחלק באמת נוטים לעשות כל מיני כתמים כאלה על האור, מכל מיני חבלות קלות או אפילו בלי חבלות. יש כאלה שזה די דרמטי אצלם ואחרים שזה פה ושם וזה לא מאוד מאוד מרשים. בעיקר צריך לזכור שלפני פרוצדורות, כמו קולונוסקופיה או ניתוח או דברים כאלה, צריך להפסיק כמה ימים את התרופה לפני ואחרי, וצריך לדבר עם הרופא ההמטולוג שמטפל בכם על זה לפני כן, כדי לדעת אם בטוח כרגע להפסיק את זה. אנחנו בדרך כלל לא אוהבים להפסיק את זה בחודשים הראשונים, ועד שאנחנו רואים שיש תגובה יפה לטיפול, וזה שהבלוטות נסוגות זה לא תגובה מספקת. עוד דבר שאתם צריכים לזכור שקורה כשמתחילים את הטיפול ולא צריך להיבהל ממנו, זה שהתאים הלבנים בדם מאוד מאוד עולים, וזה לא אומר שהמחלה מתקדמת, אלא שכשהבלוטות האלה נמסות במרכאות, אז התאים האלה עוברים לזרם הדם והם מתים שם בשלב יותר מאוחר. כדי לנסות להתמודד עם חלק מתופעות הלוואי האלה, יש הרבה מאוד דורות מתקדמים של אותם תרופות, מאותה משפחה,
התרופה שנמצאת מאושרת על ידי ה-FDA, אבל אינה עדיין בסל התרופות, למרות שהיא הוגשה השנה, ואנחנו נדע ממש בשבועות הקרובים אם היא התקבלה או לא התקבלה, זאת הקלברוטיניב. צריך לזכור שניסו אותה רק באנשים מבוגרים, ולא באנשים צעירים עדיין, ככה שיש איתה עדיין פחות ניסיון, ויש איתה מעקב שהוא יותר קצר, אבל זה נראה שלוקחים אותה פעמיים ביום ולא פעם ביום, ויש לה בעיקר פחות תופעות לוואי כלליות, ככה שהיא נסבלת יותר, היא כן גורמת יותר לכאבי ראש, ויש לה פחות תופעות לוואי לבביות, שזה משהו שהוא כן חשוב להרבה אנשים. הראו שהיא יעילה גם בקווים מתקדמים, וגם בקו ראשון, אבל כאמור באנשים יותר מבוגרים, כי ישבו אותה לכימותרפיה שהיא יחסית ניתנת באנשים יותר מבוגרים עם מחלות רקע, ולא באנשים יותר צעירים, אבל היא הראתה עדיפות ללא ספק לעומת המצבים האלה. הסוג השני של התרופות שחלקכם כבר מכירים היטב, זה ונטוקלקס או ונקלקסטה, גם היא מאושרת בסל התרופות לטיפול ב-CLL, בכל קו טיפול, ללא קשר לגיל או למין או כל, או סליחה לגורמי סיכון. ומה שהיא עושה היא פועלת במנגנון לגמרי אחר, וכדי להבין את זה צריך להבין שתאי CLL בעצם מאוד מאוד רוצים למות, אבל יש משהו שמונע מהם להתפרק ולמות, וזה חלבון שנקרא BCL2. כשאנחנו מדכאים או מעכבים את ה-BCL2, בבת אחת התאים מתים ומתפרקים. והם מתפרקים כל כך מהר שצריך להיזהר ממשהו שנקרא תסמונת פירוק הגידול, שזה אומר שחרור של כל מיני חומרים מאותם תאים שמתפרקים. ובגלל זה, כדי למנוע את זה וכדי להימנע מזה, אנחנו מתחילים במינון מאוד מאוד קטן, שהוא תראו פי 20 יותר קטן מהמינון הסופי. וכל שבוע אנחנו עולים במינון, וסביב זה אנחנו דואגים לתת נוזלים, ולעשות המון בדיקות דם כדי לראות שאין בעיות במלחים בדם. וכל הדברים האלה דורשים פשוט מהמטופל להגיע הרבה מאוד, ולפעמים אפילו להתאשפז לכמה ימים. וזה אומר שהוא צריך להגיע עוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע, וההתחלה היא די קשה, ובפרט שנותנים את זה ביחד עם גזייבה, שזה הנוגדן, שנותנים דרך הווריד. אז בהתחלה מתחילים עם גזייבה שבוע אחרי שבוע, ואז מתחילים עם הדבר הזה, וזה אומר שבחודשיים הראשונים המטופל פחות או יותר צריך לבלות כל שבוע, יום או יומיים, ולפעמים אפילו בשבועיים הראשונים להתאשפז, בשבועיים הראשונים לפחות שעולים בוונטוקלקס, להתאשפז בשביל הדבר הזה. אז זה הרבה תיזוז אנשים, יש כאלה שזה לא מתאים להם והם לא אוהבים את זה, אבל מצד שני ברגע שמסיימים עם זה, אז סך הכל התרופה הזאת נסבלת יחסית טוב, והיתרון הנוסף הוא שבגלל שהיא מביאה להפוגה מלאה בהרבה מאוד מהמטופלים, ולמה שנקרא תגובה שארית שלילית, אפשר גם להפסיק את הטיפול אחרי שנה או שנתיים. זה מחקר המורנו, שבדק, שמצא את הוונטוקלקס יעיל דווקא בקו מתקדם, לא בקו ראשון כמו המטופל הזה, וב... כנס האמריקאי הגדול של ההמטולוגים השנה, הראו בדצמבר 2020, היה מעקב של 5 שנים, שזה מעקב הכי ארוך שיש לנו בחולים כאלה, על ונטוקלקס ממחקרים כאלה, והראו תועלת ניכרת במתן הטיפול הזה, עם הוונטוקלקס בקו מתקדם, וזה בעצם מעקב שהיה על מחקר אחר בקו ראשון, שנקרא CLL14, שגם פה הראו שיש תועלת ניכרת לוונטוקלקס עם גזייבה על פני מה שישבו עליו, שוב הוא נבדק בעיקר באנשים מבוגרים בקו ראשון. אז זה מאוד יעיל, ובאמת ראו שבהרבה מאוד מהמטופלים האלה, אחרי שנה של טיפול, כבר הם היו בהפוגה מלאה ולא היו צריכים, ולא הייתה להם עדות למחלה, אפילו במבחנים מאוד מדוקדקים, שזה נקרא מחלה שארית מינימלית. אז איך בוחרים? אז איך המטופל הזה עכשיו יבחר, איך אתם בחרתם? אז אנחנו אומרים, איברוטיניב זה רק כדורים, בלי כל הבלגן, יחסית יש הרבה פחות ביקורות, אבל הטיפול הוא קבוע, אז זה אולי קצת נגד. אולי זה עדיף כשיש כל מיני מוטציות בפי 53, בגלל שהחולים האלה נוטים, ברגע שמפסיקים להם את הוונטוקלקס אחרי שנה, הם נוטים יחסית להתקדם יותר. ויש חשיבות לטיפול רצוף אצלם, אז דווקא באלה אני כן בוחר איברוטיניב,
יכולות להיות אולי יותר תופעות לוואי בחלק מהמטופלים, ובעיקר כאלה לבביות, שזה אולי מתאים פחות לחלק מהמטופלים עם CLL. אז זה בעד ונגד היפרוטינים, וזה הרבה מאוד תלוי גם ברצון של המטופל. יש דברים שאני אומר, תקשיב, בהקשר הזה עדיף לך טיפול כזה או אחר, אבל יש מצבים שזה ממש שיחה שהמטופל גם יכול לבחור בהתאם לרג'ימן שמתאים לו. לגבי ונטוקלקסין גזייבה, אז יש טיפול תוך ורידי למשך חצי שנה, בנוסף לכדורים, ובחודשיים הראשונים צריך לבוא כל שבוע ואף להתאשפז, אבל היתרון הוא שבקו ראשון הטיפול הוא רק לשנה, והטיפול בגדול לאורך זמן, אני מוצא שהוא נספל קצת יותר טוב, אבל כן לפעמים רואים יותר ירידות בזכירות הדם. אלו תופעות לבביות, והוא יכול להיות בעייתי בעיקר באנשים עם מחלה כלייתית, יותר מכל דבר אחר. אבל בדרך כלל גם עם זה אנחנו יודעים להתמודד. אז באמת, המטופל פה נמצא בצומת דרכים, זה המטופל שלנו שהצגנו קודם, עם ה-IGHV שהוא פחות טוב, בלי שינויים כרומוזומליים וגנטיים, והוא החליט שהוא בוחר טיפול בקו ראשון עם ונטוקלקס גזייבה. הוא קיבל אותו סך הכל בסדר, בלי סיבוכים מיוחדים, הוא לא היה צריך להתאשפז, כי הגזייבה גרמה לזה שעומס המחלה ירד באופן מאוד מאוד משמעותי, אז הוא כבר לא היה בסיכון גבוה לפירוק הזה, לתסמונת פירוק הגידול, והוא באמת סיים את הטיפול אחרי שנה, כשהוא נמצא בהפוגה מלאה ב-CT, ואין לו עדות למחלה שארית, שזה לא בדיקה שאנחנו עושים באופן שגרתי, אבל אנחנו עכשיו מקימים את הבדיקה הזאת ומריצים אותה ומתחילים לעשות אותה במטופלים שלנו אצלנו במעבדה, ומי שמטופל בוונטוקלקס אצלנו, הרבה מהמטופלים נמצאים גם כחלק, או כחלק ממחקר, או כחלק ממחקר הריביל, ואז כחלק מזה אנחנו גם שולחים את הדגימה ועושים בדיקה ל-MRD ויכולים לתת להם את התשובה. אז הוא היה עם MRD שלילי, שזה משהו משמח, כי הוא, זה נמצא בקשר להתקדמות הרבה יותר איטית של מחלתו בעתיד. אני מסתכל לרגע על שאלות בצ'אט. כן, בוא נשאיר את השאלות, אני אעלה אחר כך על כל השאלות, בוודאי. אז הטיפול, עכשיו הקטע הזה הוא קטע שמשלב מטופל אחר, שקיבל ונטוקלקס דווקא במחקר לפני תקופה מאוד ארוכה, ובאמת אחרי שקיבל והפסיק את הטיפול כמו שצריך, באמת היה בהפוגה מלאה, אבל אחרי 5 שנים המחלה שלו התחילה להתקדם, הוא קיבל את זה ממחקר פאזה שנייה, לא פאזה ראשונה, לא פאזה שלישית, ככה שזה לא היה השוואתי עם שום דבר. צריך לזכור שזה שהמחלה מתקדמת, זה לא אומר שצריך לטפל עדיין, אוקיי? לפעמים אפשר לחכות עוד הרבה שנים מהרגע שרואים שהמחלה מתקדמת ועד שצריך לטפל. במקרה שלו זה לקח בערך 2 שנים, עד שהוא נזקק לטיפול, ואז השאלה, מה הלאה? אז בעיקרון, עכשיו אפשר לתת טיפול בהיברוטינים, או תרופה מאותה משפחה שהיא גם מאושרת בקו מתקדם, וגם יש איתה את הכי הרבה מידע עם היברוטינים לגבי טיפולים גם בקווים מתקדמים. וזה באמת מה שהוא התחיל. בעיקרון, יש היום עבודות שמתחילות לצאת, עוד אין על זה מספיק מידע, לגבי טיפול חוזר בוונטוקלקס, באנשים שכבר טופלו בעבר בוונטוקלקס, וסך הכל זה נראה טוב, אבל אין לנו עוד מספיק מידע, וזה עוד לא מאושר, מאוד יכול להיות שבעתיד זה יאושר, ובעיקרון אפשר גם לתת לו תרופות מהמשפחה הנוספת הזאת, אבל שוב, פרופיל תופעות הלוואי שלהם הוא הרבה יותר, הרבה פחות, קל להתמודד איתן, הוא גם לא מאושר בארץ, אפשר להשיג את זה כחמלה, אבל באמת כשיש את ההיברוטינים והקלברוטינים בהמשך, באמת זאת תהיה הבחירה העיקרית בשבילו. אז מה הלאה? הוא אומר לי, אז מה הלאה? אז עכשיו אני מקבל טיפול, אז הוא יחזיק כמה שנים, ואז אולי אני עוד פעם מתקדם. אז מה אני עושה? אז אני יכול להרגיע אותו ולהגיד שיש הרבה מאוד דברים לעתיד ב-CLL. אחד מהדברים העיקריים, זה שאנחנו מנסים שילובי תרופות של גם משני הסוגים האלה, גם היברוטינים וגם ונטוקלקס ביחד. יש לנו כמה מחקרים, בחרתי להביא פה מחקר אחד שנקרא Clarity, שנותן את ההיברוט, הוא מחקר אנגלי, שנותן גם את ההיברוטינים ונטוקלקס ביחד, והוא גם נותן את זה בהתאם למשך זמן, בהתאם לזמן שלקח לאנשים להשיג הפוגה מלאה, ובאמת השיגו מחלה שארית מינימלית.
ובאמת יש תוצאות ראשונות, ראשונות ממנו שנראות מאוד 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 עדות לגבי שיעור ההפוגה, וכמה אנשים שבאמת אי אפשר למצוא את המחלה שלהם גם באמצעים די מתקדמים. וגם היום אנחנו מנסים להביא את המחקרים, את השילוב הזה לקו ראשון, ומי שהיה אצלנו במחקרים לפני כן וקיבל את השילוב של איברוטיניבים ונטוקלקס בקו ראשון כחלק מהקפטיבייט סטאדי, או היום מקבל שילוב או שילובי תרופות של הקלברוטינים, שזה הדור המתקדם של איברוטיניב עם ונטוקלקס בקו מתקדם, בקו ראשון, זה מחקר שיש לנו כרגע וגם בטח יסגר בקרוב, ויש לנו עוד מחקר שנפתח בקרוב על השילוב הזה, אז זה בהחלט משהו שמביאים אותו לקו ראשון, וגם פה יש לנו יותר ויותר, יותר ויותר מידע בזמן האחרון. רגע. באמת רואים פה מהתגובה, שוב, מהכנס האחרון, רואים תגובה מלאה של 100% עם השילוב הזה בקו ראשון, עם הפוגה מלאה בשיעור גבוה מאוד, ו-MRD שלילי, כלומר, שלא מצאו מחלה שארית מינימלית ב-80% מהמטופלים, שזה המון. דבר נוסף, זה במטופלים שהם עמידים גם לוונטוקלקס וגם לאיברוטיניב, עושה רושם של טוב, נו, מה הלאה. אז היום אנחנו מכירים קצת את מנגנוני העמידות לאיברוטיניב, ואנחנו יודעים שיש תרופות מאותה משפחה שפועלות במנגנון קצת אחר, כמו התרופה הזאת שאני מראה לכם כאן, הלוקסו 301, שעוד אין לה שם, שרואים שיעילה גם באנשים שקיבלו גם איברוטיניב וגם ונטוקלקס, בערך 3/4 מהמטופלים האלה מגיבים יפה. שואלים אותי פה, שאלה שכן אני אתייחס אליה עכשיו, מישהו שמטופל בוונטוקלקס ויש לה תופעות לוואי מטרידות שמורידים את המינונים. עכשיו, אין לנו מספיק נתונים לגבי הורדות מינונים בכלל לגבי איברוטיניב או וונטוקלקס. ככלל, עדיף לקבל מינון מלא אם עומדים בו. אבל אנחנו לא מטפלים במחלה, אנחנו מטפלים בחולה ובמטופל, ואנחנו יודעים שעדיף לטפל במינון נמוך יותר, אבל לטפל מאשר לא לטפל או לעשות המון הפסקות בטיפול בגלל שלא הצלחנו לתת את התרופה כמו שצריך בגלל תופעות הלוואי. ולכן בהחלט, והרושם הוא שברגע בפרט, ברגע שהמחלה יורדת בעוצמתה, כנראה מינונים נמוכים יותר בכלל יכולים להספיק. יש היום כל מיני מחקרים שמבוצעים עם איברוטיניב שממש בודקים אפשרות לתת מינונים יותר נמוכים לעומת מינונים יותר גבוהים, ואני מניח שכשיהיו לנו תוצאות מזה אנחנו נדע להגיע לתשובה הזאת. היום אי אפשר לקבל את השילוב, שואלים פה לגבי שילוב של ונטוקלקס עם הקלברוטינים, אלא במסגרת מחקר. אני מזכיר לכם שאלה תרופות מאוד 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 יקרות, אם למישהו יש פתאום, זה משהו שהוא לא רשום בצורה כזאת בכלל בארץ, זה לא רק שהוא לא מאושר, הוא לא רשום גם על ידי ה-FDA, אני מניח שברגע שזה יאושר על ידי אחת מהאגודות הגדולות של מנהל המזון, והתרופות כמו ה-FDA האמריקאי, או ה-EMA, שזה הארגון הגדול לאישור תרופות האירופאי, אז גם אם זה לא יאושר אצלנו, לפחות תוכלו לקבל את זה במסגרת ביטוח פרטי. צריך לזכור רק שהתרופות האלה מאוד מאוד יקרות, וזה ינגוס נגיסה מאוד מאוד נכבדת ברוב הביטוחים הפרטיים של רובכם. ולכן לפעמים, בפרט אם יש אופציות נוספות לעתיד, שווה אולי לשמור את זה לשלבים מתקדמים יותר. עוד ממש דברים קטנים קצת לסוף, אחד מהדברים שאתם שומעים עליהם בעיקר בהקשר של לימפומות זה הקאר-T, קאר-T זה בעצם לקחת את ה-AT, שזה סוג אחר של לימפוציטים מהדם שלנו, שהם חלק מאוד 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 משמעותי וקריטי ממערכת החיסון שלנו, להוציא אותם מדם המטופל, לעשות להם כל מיני מניפולציות במעבדה, ולגרום להם כשמחזירים אותם לתקוף את תאי המחלה. זו טיפול שניתן פעם אחת, טיפול סופר דופר יקר, הוא נמצא בסל התרופות לאנשים עם לימפומה מסוג לימפומה של תאים גדולים אחרי שני קווי טיפול, ואנחנו מקווים שהוא ייכנס השנה גם ללימפומה מסוג מנטל סל לימפומה,
ומעניין לציין שדווקא הטיפול הזה התחיל דווקא ב-CLL, המחקרים התחילו דווקא ב-CLL, וב-CLL זה בכלל לא עבד, בגלל שב-CLL כנראה תאי ה-T, בגלל הדיכוי החיסוני שיש בכלל ב-CLL, מאוד לא הצליחו לעבוד טוב מצד אחד, ככה שהם לא הצליחו לייצר את התאים אפקטיביים, ודבר נוסף, מסיבה לא ברורה, כשהתאים האלה חזרו, הם גרמו לתופעות נוירולוגיות מאוד קשות, שאנחנו מכירים תופעות נוירולוגיות עם קארטי, אבל בדרך כלל הן חולפות פה, הן לא רק שלא חלפו, אלא גם הן ממש לפעמים גרמו לתמותה, וגם בסוף התאים לא היו כל כך יעילים. עכשיו ממש התפרסם בכנס האחרון מחקר חדש, ששילב איברוטינים ביחד עם קארטים, קצת מניפולציות שעשו שם, וזה נראה מאוד, תראו, בסך הכל 19 חולים, זה מעט, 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 אבל התוצאות הראשוניות בפעם הראשונה הן מאוד, מאוד מעודדות, כש-95% הגיבו לטיפול, והיו שני שליש בהפוגה מלאה, ו-80-90% הוא MRD שלילי, ו-16 מתוך 17 גם שומרים על ההפוגה כבר מעל חצי שנה. הייתה, לפעמים זה יוצר שערה דלקתית מאוד חזקה, זה נוצר כשהייתה קשה רק במטופל אחד, וגם שינויים נוירולוגיים משמעותיים קרו בשלושה מטופלים, אבל הם היו חולפים, כלומר הם לא באמת גרמו להידרדרות כמו מה שקרה בעבר. כלומר, סך הכל, בסופו של דבר, כל המטופלים עברו את הטיפול הזה בשלום, וזה מאוד מאוד מעודד שאולי בעתיד גם אנחנו נוכל לנצל את הקארטי לאנשים בשלבים מתקדמים יותר. עכשיו, שואלים פה אם אפשר להקפיא את ה-AT כבר בתחילת המחלה, אז זו שאלה מעולה, אנחנו עוד לא עושים את זה בכלל, זה משהו שעולה כסף, צריך לשמור אותו, יש זמן עד ששומרים אותו, זה עולה כסף לאסוף, עולה כסף, אין איזה בנקים פרטיים שעושים את זה, התהליך עצמו של האיסוף, זה תהליך שגם לוקח זמן, צריך לזכור שיש חברות שמשתמשות בתאים שהם יחסית טריים, אז בכלל הן לא יכולות להשתמש, יש כמה חברות שמייצרות את זה, שתיים שנמצאות בארץ, ואולי עוד אחת שתיכנס, אז יש כאלה שמשתמשות בתאים טריים ולא בתאים קפואים, אז זה לא רלוונטי בכלל במקרה הזה. בקיצור, זה נושא שהוא מאוד חם, ואני בטוח שבעתיד יהיו לנו עוד אופציות להשתמש בדבר כזה. שואלים פה לגבי השתלת מוח עצם, אז כן, יש השתלת מוח עצם מתורם זר. לא הכנסתי את זה פה בכוונה, מכיוון שהיום אנחנו, אני חושב שהמקום של השתלת מוח עצם מתורם זר בחולי CLL הולכת ונדחקת. למי בכל זאת אנחנו נשקול את זה? לאנשים צעירים יחסית, בריאים יחסית, שיש להם משלב מאוד מוקדם חסר ב-17P, בכרומוזום 17P ומוטציה ב-P53, שנתנו להם טיפול, בין אם זה כימותרפי ואחר כך ביולוגי או ישר ביולוגי, והם התקדמו עליו, והם כבר טיפול הביולוגי השני שלהם, ואנחנו רואים שגם עליו הם כנראה מתקדמים, אז אלה אנשים שבאמת, אם אין לנו מחקר או קארטי או משהו כזה שאנחנו יכולים להיעזר בו, אלה באמת, באמת מטופלים שאנחנו כבר יכולים להציע להם. לשמחתי הרבה הם לא רבים, כי אנחנו יש לנו כן יותר ויותר אופציות והן טובות והן מחזיקות זמן רב, וצריך לזכור שאם כל פעם, כל גילוי כזה חדש וכל כניסה חדשה לסל של עוד טיפול, זה אומר שזה קונה גם עוד כמה שנים, כי הם מגיבים וגם אם אחר כך הם נשנים, זה לא שמיד צריך בדרך כלל לטפל, אלא שאפשר לקחת איזשהו פרק זמן לחשוב ולנסות להשיג טיפול יעיל. אבל כן, עדיין יש מקום להשתלת מוח עצם מתורם זר במטופלים עם CLL, בהחלט. אנחנו עוד רגע נעבור לשאלות, ואז אנחנו גם תוכלו לפתוח את המיקרופון ולשאול מה שאתם רוצים, ואני אתייחס, אולי אני אתייחס קודם, שאלו פה לגבי ממירויות אוריות ב-CLL, אז כל סוגי הממירויות, כולל מלנומה, כולל מה שנקרא בזל סל קרצינומה וסקוואמוס סל קרצינומה, הגידולים האלה נוטים להיות, גם לקרות יותר מוקדם וגם יותר להיות יותר אלימים, זה לא שמיום ליום כמובן יתפתח משהו, אבל אם נמצאים בבקרה של רופאי אור פעם בשנה, אז זה בהחלט משהו שאפשר לעלות עליו בזמן ולעשות ביופסים מהדברים הנכונים, וזה בסדר, ולכן אנחנו ממליצים לעשות את זה.
אני רוצה להגיד קודם כל שוב תודה לכל המטופלים שנותנים לנו אותה. אנחנו באמת מרגישים שזה זכות לטפל במטופלים ולזה שאתם מגיעים. אני יודע שתקופת הקורונה הזאת הייתה מאוד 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 מאתגרת. יש לי מטופלים שמרוב שהם פחדו מהקורונה, המחלה שלהם גדלה וגדלה וגדלה, והם הגיעו ככה בשלב די מתקדם כבר, שלא הייתי רוצה להגיע. שוב, מחלה לא נשלטת, זה גם גורם לא טוב כשחולים בקורונה. אבל באמת על האמון, כי יש פה הרבה עניין של אמון הדדי, וכמובן לכל הצוות שעובד ביחד איתי כדי לאפשר את הטיפול בכם. וזו תמיד התמונה המסכמת שלי מנפל, מהמשפחה לתקווה לימים שבהם אנחנו נחזור לשם שוב. ואני חוזר עכשיו להראות את כולם. ועכשיו אם מישהו רוצה לפתוח, אני פותח את הצ'אט, ואם מישהו רוצה לכתוב בצ'אט או לשאול פשוט שאלה, אז אני יותר מאשמח לענות על שאלות. אם אפשר לשאול שאלה. כן, בבקשה. אני בן 65, יהיה בקיץ, אני כבר חולה 12 שנה, יש לי פי 53, שאני מקבל במשולב איברוביקה ונטוקלסה ודואליסיב, וקיבלתי את כל מה שהזכרת, כל הכימותרפיות, כולל קזייבה, מפטרה, וארזרה ביניהם. אוקיי. לא לפי הסדר, לא לפי הסדר הכרונולוגי. המחלה שלי היא כל שבוע שאני בביקורת, הספירה הלבנה קופצת ב-20,000. התעשיות שלי הן נמוכות, והמוגלובין שלי עומד על 9.5. רציתי לדעת, במקרים כאלה, ואני מרגיש, בגדול אני מרגיש בסדר, השאלה היא, אם יש מה לעשות במקרים כאלה, אני ראיתי שאתה דיברת על לוקסו 305, אני הבנתי שזה מחקר. אז כרגע הדברים האלה נמצאים במחקר בלבד, היום אנחנו יכולים, תראה, אנחנו צריכים לנסות... אבל יש את זה בארץ? סליחה שאני קוטע, יש את המחקר הזה גם בארץ? אין את המחקר הזה כרגע בארץ, אבל ברגע שיהיו, יש כמה תרופות מהמשפחה הזאת, ותראה, אנחנו עומדים בקשר עם החברות, אנחנו לפעמים יכולים ללחוץ להתחלה של תוכניות חמלה, לבקש תרופה כחמלה, למצבים נורא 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 ספציפיים, ומה שנשמע אצלך שזה מצב מאוד מאוד ספציפי, אז בהחלט זה משהו שאפשר... להיות בקשר אולי עם החברה ולראות אם באמת אפשר לבקש את התרופה הזאת. דיברו איתי לשלב זריקה של ולטוקיד, אולי אני לא מהגע את זה נכון. של ולקד? ולקד, זה למלינומה, זריקה. שזה מיילומה בכלל. אז יש את השלבים שבהם מנסים לעשות כל דבר, ואם אתה תחפש אתה תראה שיש המון מאמרים קטנים מאוד בדרך כלל, ותיאורים מקרה שכולי, שניסו לעשות כל מיני שילובים, והם סייעו במידה כזו או אחרת במטופלים מסוימים, למשך פרק זמן מסוים. אני חושב שבמקרה כמו שלך, השתלה הלוגנית זה משהו שבהחלט, אם אין לנו תרופה נוספת, ואם אין לנו מחקר נוסף כרגע, אז שהם זמינים, אז כמובן למשוך עם התרופות האלה ככל שניתן, ואם אין אפשרות, אז באמת לחשוב גם על השתלה הלוגנית. האמת היא שבזמנו פרופסור ז'אן ברגר לא המליץ על השתלת מוח עצם. כי היו הרבה אפשרויות, אבל אני חושב שמרגע שממצים אותם, אז זה אופציה שצריך לחשוב עליה. וצריך לזכור שליאן ברגר יש הרבה מאוד מחקרים אצלו. שהוא יכול כל הזמן לנצל אותם. דוקטור גלעד? כן. אני מאוד מודה לך. בשמחה. קודם כל שמי ברוריה, רציתי להגיד ממש תודה על הרצאה מדהימה. תודה. ורק לשאול, מי שמשתמש בברוטיקה, ברוטיניב, כן. זה אמרת שלושה כדורים, ויש מחקר. ברגע שהמחקר יסתיים, אתה תוכל לפרסם אם אפשר לקחת מינון פחות? ברור, ברור. אם יהיו פרסומים, יש מחקר היום של אמדי אנדרסון,
זה ייקח פשוט זמן עד שיהיו תשובות מהמחקר הזה, שהייתה לו זרוע אחת שנתנו את המינון הסטנדרטי לכולם, והייתה זרוע אחרת שבה הם התחילו עם שלושה כדורים, ירדו לשניים וירדו לאחד ככל שעומס המחלה ירד, ועוקבים אחרי המטופלים האלה. מה שאנחנו יודעים להגיד בוודאות, זה שלאנשים שלוקחים מינון נמוך יותר, יש פחות תופעות לוואי. זה ברור. זה העניין. זה ברור. השאלה, אחרי כמה זמן אפשר להחליט לדבר עם הרופא ולהגיד לו לקחת פחות? אז שוב, עניין של שיחה ועניין של כמה באמת סובלים מתופעות הלוואי. עם תופעות הלוואי בלתי נסבלות, ובפרט אם אין מדדים פרוגנוסטיים גרועים כמו חסר 17P, ששם אני, יש לי כמה מטופלים שבאמת, אני באמת ליבי ליבי עליהם, כי הם באמת לא נהנים מהתרופה, זאת אומרת, הם נהנים מהתרופה כי עושה עבודה טובה אצלם, אבל הם לא נהנים מהתרופה מהבחינה הזאת שהם כן כל הזמן מרגישים תופעות לוואי מהתרופה, והם לא לגמרי הם. ובכל זאת אני נניח אומר להם שיש להם חסר של 17P ומוטציה בפי 53, וכל עוד הם מסוגלים לסבול וזה סך הכל סביר, אז אני מעדיף בשבילם כמובן שהם יקחו את המינון המלא. ואנשים שסך הכל יש להם מדדים פרוגנוסטיים טובים, אני באופן אישי, אבל שוב, זה שיחה כל אחד עם ההמטולוג המטפל שלו, ומההיכרות המדוקדקת שלו עם המטופל, יכול לפעמים לשקול להוריד טיפה את מינון התרופה ולראות מה קורה. יש לי מטופלת אחרת שפשוט החליטה שהיא לוקחת מינון יותר נמוך, כי היא לא מסוגלת לסבול מינון יותר גבוה, עדיף לי שהיא תיקח את הנמוך יותר ולא את הגבוה, ואז לא תיקח את זה בכלל, או תעשה הפסקה כל יומיים. לא. לא מטופלים, סטייג' 1, אחרי חיסון שני, מסוגלים להגיע לרמת נוגדנים רגילה כמו בן אדם ללא סילל? אנחנו עוד לא יודעים את זה, בשביל זה אנחנו עורכים את המחקרים האלה, גם אנחנו וגם בחול, ואני בטוח שבחודשים הקרובים, עוד חצי שנה, לכל היותר, כבר יהיו לנו תשובות יותר טובות לומר לכם, אבל כרגע אנחנו עוד לא יודעים. תראה, אני יכול להגיד לך, אני כן יכול להגיד לך ממחקרים אחרים לגבי יעילות של חיסונים בכלל בחולי CLL, שחלקם מייצרים תגובה חיסונית טובה כמו של כל אחד אחר שהוא בריא, בפרט כאלה שעומס המחלה בהם נמוך יותר, וכאלה שלא קיבלו טיפולים תרופתיים, או שלא נמצאים על טיפולים תרופתיים כרגע, באחרים, אבל כשמסתכלים על מטופלי CLL, גם כאלה שהם לא מטופלים בתרופות ל-CLL, ולא טופלו מעולם, כקבוצה, היעילות של החיסון לעומת השוואה, לעומת ביקורת, היא פחות טובה. וזה גם משתנה בין החיסונים. יש חיסונים כמו חיסון להרפס זוסטר, ואני מדגיש שזה החיסון המומת שאין לנו בארץ, כדי שלא תרוצו ותקבלו חיסון להרפס זוסטר, כי בארץ הוא רק חיים מוחלש, ואני ממליץ שלא לקבל אותו, כדי שלא ייצר את המחלה עצמה. אז ראו שיחסית הרבה מצליחים לייצר אותו. כשהסתכלו על חיסון להפטיטיס B, ראו שיחסית מעט חולים עם CLL מצליחים לייצר חיסון כנגד הפטיטיס B. אז זה מאוד משתנה, ואנחנו נצטרך לראות מה קורה לגבי הקורונה ספציפית. יש מצב שגם אם הרמת חיסון הייתה טובה, שהדעיכה של החיסון תהיה מהירה יותר? גם בהחלט זה יש מצב, בהחלט, בהחלט. נתונים ואתה בכלל מקבל חיסון שלישי? אז שאלה מצוינת, אנחנו כרגע זה לא נבדק בשום מחקר, אז אף אחד לא יציע את זה. אני מניח שזה שוב, זה, אנחנו אתם יודעים, קורונה זה משהו ש אנחנו לומדים תוך כדי שזה קורה. אז ומוקדש מאמץ אדיר, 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 כדי במחקר שכרוך בזה, ואני חושב שתהיה לנו תועלת מהמחקר הזה בכלל במחלות, בכלל בחיסונים, בכלל במחלות זיהומיות, ובכלל בכל תחום שזה נבדק ביחד איתו, כי המחקר הוא מאוד פורה, ואני, כרגע אין לי תשובה בשבילך. זה לא בלתי הגיוני מה שאתה אומר, כמובן. יש סיכון בלקיחת חיסון שלישי, נאמר, אחרי 4-5 חודשים, אולי של יצרן אחר, של מודרנה? אנחנו לא יודעים את זה בכלל, ואני חושב שבגלל הקרוס אפקטיביטי גם ייקח לנו זמן. זה משהו שאולי גם לא נדע. אנחנו נדע יותר על חיסון שלישי מאותו יצרן, אבל לא על איזשהו קרוס כזה. זה יצטרך להיות מחקר שאני מניח שלאף אחת מחברות התרופות לא יהיה אינטרס לממן אותו, מטעמים ברורים. שאלה, אז לא, אין לי תשובות על זה. כן. שאלה לך, חיסון כנגד דלקת ריאות, האם זה חיסון שנתי? החיסונים שהזכרת, החיסון הכפול הוא שנתי או אז יש לנו חיסון אחד שהוא לכל החיים, ככל שאנחנו יודעים את זה עכשיו, נקרא PCV13 או פרוונר,
ואותו מקבלים פעם בחיים. חודשיים אחרי שמקבלים אותו, צריך לקבל חיסון בפנאומובקס, או PPV-23, זה שני השמות שלו, וזה בעצם חיסון שצריך לחדש כעבור 5 שנים. בעיקרון אין הנחיה מפורשת במטופלים ב-CLL, שאחר כך צריך להמשיך ולחדש אותו כל 5 שנים, אבל אני בפרט באנשים שהם אחרי טיפולים, או שאני רואה שהרמת נוגדנים שלהם נמוכה באופן כללי, או שאנשים שנוטים להרבה זיהומים וכו', אני כן כבר אמליץ להם לחדש אותו כל 5 שנים. למרות שזה לא הנחיה חד משמעית, אבל אני כן הרבה פעמים את הפנאומובקס, אחד מהם, כן ממליץ לחדש. יש לי שאלה. כן. בעלי עם CLL כבר מעל 10 שנים, אבל רק במעקב. עכשיו, אתה הזכרת קודם את הנושא של הסקוואמוס סל, שאני לא כל כך... והיה לו סרטן ריאות, שכרגע ברמיסיה, מסוג של סקוואמוס סל, וגם הורידו תאי BCC בקרקפת, שהם גם מסוג של סקוואמוס סל. מה זה אומר לגבי הפרוגנוזה שלו עם ה-CLL, אם בכלל אפשר לדעת? אוקיי, אז רק נעשה סדר. סקוואמוס סל זה שם כללי להרבה דברים. סקוואמוס סל של האור לא דומה לסקוואמוס סל של הריאל בכלל. כשמדברים על גידולים אוריים, אז זה לא אומר שהפרוגנוזה פחות טובה לגבי CLL. אנחנו יודעים שבכלל כשיש ממירות נוספת, אז הפרוגנוזה היא פחות טובה, אבל לא בהקשר של CLL באופן ספציפי. זו שאלה מעניינת, כי את אומרת לעצמך, אם ה-CLL שלו גורמת לכזה דיכוי חיסוני שמעודד יצירה של כל מיני גידולים אחרים, האם מדובר במחלה שהיא פחות טובה בעצמה ולכן תגרום, אבל לא, אנחנו לא יודעים שיש כזה קשר בהכרח, זה רק מראה כמה מטופלים צריכים להיות במעקב קרוב, בפרט כשכבר גילו להם משהו, ואני מזכיר שיש 10, ולפעמים בחלק מהסדרות עד 20% מהמטופלים עם CLL, זה גם תלוי כמובן בגיל הגילוי, שלעולם לא יזדקקו לטיפול ב-CLL, ויכול להיות שהוא אחד מהם גם, אבל אז אנחנו צריכים להקפיד בדיוק לעשות את כל הדברים ההיקפיים האלה, לדאוג לחיסונים, לדאוג למעקב, כי ב-CLL לא יקרה להם כלום, אבל מהשאר כן, ואם לא נשים לב לזה, אז הם יפספסו וחבל. תודה רבה. בשמחה. מישהו שואל פה מאובחנת חדשה, מתי יודעים שהגיע הזמן לקבל טיפול, אז קודם במצגת הראיתי את הקריטריונים, בעיקרון כשמתפתחת אנמיה ושיש ירידה בספירת התסיות, כשהבלוטות מאוד גדולות או לוחצות, אם התחול הוא 6 סנטימטרים מתחת לקשת, אלה המצבים העיקריים, יש מצבים קצת יותר ככה פינסים, כמו הכפלה מאוד מהירה בספירה הלבנה לאורך 30 שנה או שנה, אני מזכיר לגבי הספירות הלבנות שאנחנו לא מודדים אותם בסרגל, אנחנו לא רואים אם זה עלה מ-20,000 ל-30,000, לא עד כדי כך מטריד אותנו, בדרך כלל ספירה לבנה ב-CLL זה לא משהו מאוד מפחיד, אני מזכיר לכולם, חלקכם חוויתם את זה על בשרכם, שהייתם חולים פתאום עם איזה דלק יטריות, והתאים הלבנים קפצו לשמיים וכולם נורא נבלו, ואחרי שיצאתם מהדלק יטריות הזה ירד חזרה וחזר לרגיל שהיה לכם קודם, אז אנחנו מהספירה לבנה רק לכשעצמה לא נבלים. יש אנשים צעירים עם CLL, אנחנו לא יודעים שהפרוגנוזה שלהם פחות טובה, פשוט יש להם יותר שנים עם זה, בדרך כלל זה אחוז קטן יותר, פחות מ10% זה מתחת לגיל 45, שוב הפרוגנוזה שלהם היא דומה, הם לא יותר גרועים כי זה קרה להם בגיל יותר צעיר, פשוט אנחנו צריכים לחשוב על חיים ארוכים יותר עם CLL, ולכן לכוון את כל הטיפול שלנו בצורה יותר מושכלת. שואלים פה מה הפתרונות לנויטרופניה עם ונטוקלקס, נויטרופניה זה כשיש ירידה בספירה הלבנה הטובה, תאים הלבנים שנלחמים מהר בזיהומים ונקראים נויטרופילים, אז בעיקר מתן של זריקות שנקראות GCSF, זה יכול להיות או נולסטים שאני מעדיף, או טבגרסטים, צריך לתת את זה אם צריך אפילו פעם בחודש או פעם בחודשיים או כמה שהמטופל צריך, זה זריקה שמקבלים שמעלה את התאים הלבנים האלה, זה בדרך כלל אני עושה את זה כשהנויטרופניה היא עמוקה, לפעמים אין ברירה וצריך להוריד קצת את המינון של הוונטוקלקס, אבל בדרך כלל אנחנו יכולים להסתדר עם זריקה ועם לשמור את הוונטוקלקס, אני מזכיר שברוב המקרים את הוונטוקלקס אנחנו נותנים לתקופה יחסית מוגבלת, אז מבחינתי אני מנסה למקסם את התקופה הזאת ולתת מינון כמו שצריך, אבל הנה, יש לי מטופלת מבוגרת, בת 80 פלוס, שמקבלת ונטוקלקס בקו שני כבר,
והיא אומרת, די, אני עייפה, אני כל הזמן עייפה עם התרופה הזאת, זה לא משהו שהוא רגיל, דרך אגב, הרבה אנשים דווקא לא מתלוננים על זה, אבל היא כן, והיא חולה מבוגרת, והיא רוצה להיות פעילה, והמחלה שלה היא סך הכל מחלה שהיא לא רעה מבחינת הסמנים שלה, ולכן אמרתי לה, כן הייתי יותר, והיא הגיבה מאוד יפה לטיפול, אז כן הייתי יותר נינוח בהורדת המינונים קצת כדי לאפשר לה, סך הכל אורח חיים שהוא יותר, שוב, אנחנו מטפלים בבני אדם, לא זה. אז אורח חיים שהוא יותר סביר, ואני לא חושב שפגעתי ביעילות של הטיפול בה במיוחד, זה עדיף לי מאשר שתהיה כל היום מרותקת לבית, כי היא אומרת שאין לה כוח לעשות כלום. איכות חיים. בזה יש תקנות, כן? איכות חיים מתבטאת גם בעוד דברים, בישיבה בבית, בפעילות גופנית, בהשמנת יתר, בדיכאון, בזה, כל אלה זה מדדים שהם גם חשובים לתחלואה, ואנחנו יודעים שהם קשורים בתמותה גם. ראיתם את ההרצאה של דוקטור אלון רוזנטל על בפרט באוכלוסייה המבוגרת, כל המדדים האלה שהוא הזכיר זה מדדים שקשורים לתחלואה נוספת ולתמותה, ואני חושב שאנחנו לא יכולים לנתק את זה כשאנחנו מטפלים בסיאלה. סליחה, יש לנו שתי שאלות, בבקשה. כן. בעלי, או הפציינט, היה לו את ה... אובחן בבקשה. הוא אובחן עכשיו לפני כשנה וחצי או משהו עם ה-CLL. עכשיו, שאלה אחת, איפה עושים את הבדיקה הסרולוגית? אז זה כרגע, את זה כרגע עושים בקופת חולים דרך רופא משפחה, כשאנחנו... כשיהיה לנו את הגרנט ואנחנו נעשה את זה, אני מניח שהכל יקרה בחודש הקרוב, אז אנחנו נרים באופן יזום טלפון לחלק מהמטופלים או לכל המטופלים, זה עניין לוגיסטי, ואז אנחנו נגיד להם אפילו לבוא ולעשות את הבדיקה אצלנו בקבועי זמן מסוימים, נשמור את הבדיקות הסרולוגיות אצלנו, ואז לא בכל, זאת אומרת, זה לא תקבלו תשובה מיד, אלא ניקח את בקבוצות, ניקח אותם ונעשה, נעמיד את הבדיקה הזאת. אבל כרגע אם אתם רוצים אתם יכולים גם לבקש מרופא משפחה ורוב רופא המשפחה מאוד נינוחים אין טעם לעשות את זה לפחות צריך לתת לחודש לעבור מרגע שקיבלתם את החיסון השני אין טעם לעשות את זה שבוע אחר כך למרות שאז כבר יש חיסון אפקטיבי אולי אבל זה מוקדם מדי יש בדיקות סרולוגיות בסדר, שאלה שנייה לפני כמה 47 שנה הוא נפצע ביום כיפור הוא נפצע ממחמה, יש לו בזרוע פה מתכת, מה ששמו פעם. זה יכול להשפיע היום על המחלה? לא, לא, אנחנו לא יודעים, לפחות לא ידוע על שום קשר בין חשיפה למתכות בכלל לאורך זמן. הדברים היחידים שאולי, אולי, אולי, אולי יש להם קשר ל-CLL, זה חשיפה לחומרי הדברה בכמות גדולה מאוד, הכוונה. והקשר, זאת אומרת, ברמת החקלאים שבעצמם מתשנית, כן, לא לאכול מלפפונים מהירקן, ובאמת הקטע המשפחתי הזה שהזכרתי קודם, אבל חוץ מזה אנחנו לא יודעים על עוד גורמי סיכון. אנחנו, כן, זה בעיקר. תודה רבה. רגע, יש עוד שאלה אחת, היה לו, הוא חלה בהרפס זוסטר, היה לו בפנים, אמנם בצורה... קלה יחסית לעומת אחרים. בקשר לחיסון. ברגע שיהיה חיסון מומת, אני כמובן אמליץ לו לעשות. כרגע יש אנשים שמשיגים את זה בדרכים לא דרכים, דרך אנגליה, דרך שורט הבצ'ניק עם אינטופס 29 ג' שאני ממלא בעבורם. זה בתשלום, בכסף רב. נראה לי שזה קצת מוגזם, כאילו, אני, עם כל הכבוד, את יודעת, זה נראה לי, זה כמובן נתון לכל אחד לבחירתו, אבל זה לא משהו שאני מדבר עליו באופן שגרתי, כי באמת, ואנחנו מנסים לדבר עם משרד הבריאות וכולי כקבוצה, קבוצת CLL הישראלית, כדי לקדם את החיסון הזה, כי אנחנו חושבים שהגיע הזמן והוא חשוב. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. בשמחה. אם יש עוד שאלות, אני בהחלט אשמח עם משהו שלא עניתי אליו, דברים ספציפיים. כמו שאתם יודעים, אני אוהב לדבר על CLL, אני יכול לדבר הרבה ולהמשיך פה כל הערב. אבל אם סך הכל אין שאלות והדברים סך הכל ברורים, לרובכם יש את המיילים שלי גם, אני נותן את זה באופן קבוע, ואם לא, אז המזכירות ייתנו לכם.
שיהיה לכולם לילה טוב, והמון המון בהצלחה, ושוב תודה לכם, ואני מקווה שלמדתם והשכלתם, ואני באמת מאמין שכשאתם יודעים יותר, לנו יותר קל לטפל, ולכם יותר קל להתמודד. אז אנחנו שמחים. תודה רבה על ההוצאה, מאוד מעניינת ומלאת מידע. תודה רבה. תודה רבה, תודה. תודה רבה רבה. תודה רבה. תודה ולילה טוב. תודה רבה. תודה, לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב, להתראות. לילה טוב.